שוק, אני בהלם, אני עמומה. כמה זמן שלא עשיתי קוקו גבוה. אני כבר לא זוכרת איך אני נראית עם קוקו גבוה. עד עכשיו הייתי עושה קוקו נמוך בגלל שהשיער שלי היה ממש קצר. הוא התארך ברמות. כמה זמן עבר? חצי שנה? מאז שתרמתי את השיער? טוב, די להתלהב מהשיער של עצמי. בוקר טוב חברים, מה קורה? אני קמתי עם חשק אז להכין עוגיות. אם לומר את האמת, אני קצת עצלנית. אין לי כוח עכשיו לכל התהליך. אז אני פשוט אשתמש בתערובת מוכנה. זה להכנת עוגיות סמורז, זה של מלכת הג'לי. אני כן רוצה אבל מתישהו להכין איתכם עוגיות מאפס. אבל עכשיו בא לי משהו שיהיה כזה צ'יק צ'אק. רשום לי מאחורה את ההוראות הכנה. 550 גרם תערובת, שזה נראה לי כל זה בעצם. 140 גרם חמאה. וואו, אין לי מושג כמה זה 140. נראה לי החתיכה הזאת תספיק. וצריך ביצה אחת. סינר, שאני לא אתלכלך. צריכה לרוקן את כל השקית הזאת. איזה קול. כמו שאתם רואים, יש כאן את המרשמלואים הקטנים והשוקולדים. צריך להמיס את החמאה במיקרוגל. שכחתי לומר, מבשלים במיכל. 30 שניות. אופה, מוכן. טוב, זה צריך קצת יותר מ-30 שניות. שמעתי חתיכת בום ואני כזה, מה קרה? אסון במטבח עם מיכל. החמאה פשוט התפוצצה במיקרוגל. עכשיו כל המיקרוגל בריח של חמאה, אני צריכה לנקות את זה. יואו. קבלו, זה הלפני, אני עכשיו הולכת לנקות את זה. זה אחרי, קבלו איזה מושמוש. בזבזתי מלא חמאה. אני אדע להבה לא לעשות ככה. אני צריכה אבל עוד חמאה, איזה פסה. יאללה, נתפלל לטוב חברים. אני אשפוך את מה שכן יש לי בפנים. מיס גם את זה ל-30 שניות גג. יופי. יופי, זה מוכן. אני אשפוך גם את זה. ואני ארבב הכל. השלב הבא זה להוסיף ביצה. בבקשה. ולערבב. אומייגאד, איזה סתומה אני. למה לא הסתכלתי פשוט? כל זה 250 גרם. זה אומר שהייתי צריכה הרבה יותר חמאה. אם זה 140 גרם. אין, אני במתמטיקה לא חברים. וואי, זה כמעט חמאה שלמה. כאילו אני אומרת, כל הקטע במטבח זה במילא ניסוי וטעייה. אז פעם אחת טועים, בפעם השנייה מצליחים. ואופה לך! ומכאן יצא רק טוב. אז אפרופו פורים בקרוב, אני זוכרת שכשאני הייתי ילדה קטנה, אז אימא שלי הייתה מכינה משלוחי מנות. אתם יודעים, כזה שמה חטיפים בתוך סלסלה, ותכלס כשחושבים על זה, אתם אפילו לא צריכים ללכת לקנות חטיפים. אתם יכולים להכין בעצמכם, להכין עוגיות, ופשוט לשים את זה במשלוח. החמנות שלכם, או להכין נוזני המן. אז אתם יודעים, זה לא נוזלי, זה מוצק כזה. לשים נייר אפייה ולהתחיל ליצור עיגולים מהעיסה שיצאה לי. ככה בערך זה סבבה. וואי, יש לזה ריח, מה זה טוב? מתוק כזה. ככה זה נראה, אני אמאח אותן טיפה, לא יותר מדי. אני צריכה לחמם את התנור ל-190 מעלות ולהפות את זה בערך בין 12 ל-15 דקות. עכשיו זה הולך למחזור, לא לשכוח למחזר חברים. זה מוכן! אמא, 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 אני מתרגשת. אומייגאד! אבאלה! טוב, זה נראה מושמוש. העוגיות ענקיות! אומייגאד, המרשמלו נמתח! זה אשכרה סמורז. מושלם! וואו! טוב, בסוף לא יצא אסון. בסוף יצא ססון. אוקיי, נראה לי זה זמן טוב עכשיו לשבת ולדבר איתכם. אז נכון שסיפרתי לכם באחד הוולוגים שאני ממש מתרגשת, כי בקרוב הולך לקרות משהו ענק בחיים שלי, אחת התוכניות שאני הולכת להוציא לפועל, ולדעתי זה הדבר הכי גדול שיכולתי לעשות השנה, ובאמת הסתרתי את זה מכם, עד שזה כבר היה חתום, נעול, סגור, זהו. וכבר תכננתי לצלם לכם אתמול וולוג שאני מדברת על זה, מפה לשם זה לא הולך לקרות. אני כן מאמינה שהכל טובה, אבל בסה.
אני ממש חיכיתי לזה. כנראה שזה לא היה צריך לקרות, או שזה יקרה בדרך אחרת. לכל דבר יש סיבה. אני הופכת את זה למשהו מה זה דרמטי. אני סתם מנסה להיות כזאת אופטימית בשביל עצמי. סיפרתי את זה לכמה חברים טובים שלי ולמשפחה שלי, אבל לא סיפרתי את זה לכולם, כי באמת פחדתי שזה לא יקרה בסוף, אז אמרתי, אוקיי, אני כאילו אתלהב עם כמה אנשים וזהו. ואני מרגישה כאילו סוג של כישלון, זה לא יצא לפועל ו... את סתם אלהבת אנשים. אז כמו שאתם יודעים, אחת המטרות שלי ל-2022 זה להגשים את עצמי בתחום המשחק. אז ליקו אותי ועוד 4 יוצרי תוכן שהם ממש חזקים ברשתות למחזמר, לא למופע טיק טוק שואו, לא לדברים כאלה, ממש למחזמר עם... הרוב היה משחק, כאילו מלא טקסט, אתם לא מבינים כמה טקסט הביאו לי. מן הסתם יש שם גם ריקודים ושירים, והייתי צריכה לשחק שם דמות כזאת סנובית, מיכל הסנובית. וזה היה אמור להיות הופעות לאורך כל השנה, עד סוף שנת 2022. כבר שלחו לנו את כל התסריט שצריך לזכור בעל פה, ואת כל השירים שאנחנו צריכים ללמוד אותם, ואז ללכת ולהקליט אותם, ושלחו לנו לוח חזרות, ואני נורא התלהבתי, ישר שקיבלתי את כל זה, אני פשוט... התחלתי ללמוד לזה וקראתי הכל והקשבתי למוזיקה וניסיתי לשנן. היום יום חמישי, השעה 2:27. אתמול הייתה אמורה להיות החזרה הראשונה שלנו. שמו לנו מלא חזרות כל יום, כל היום, והייתי צריכה להיות מלא בתל אביב כי כל החזרות שמה. אני כבר הכנתי את עצמי נפשית לזה שהולכות להיות מלא הופעות השנה, ואני הולכת לפגוש מלא מכם כנראה, למי שירצה להגיע למחזמר, וכבר הודיעו לנו על התאריך של ההופעה הראשונה, ואני אמרתי יאללה בחזרות, אני נותנת בכל הרבק. ביום שלישי בערב, רגע לפני יום רביעי שזה יום החזרות הראשון, אז שולחים לנו שזה התבטל, לא בגלל הקורונה, אלא בגלל חוסר מקצועיות של אנשים אחרים. שתבינו, כבר חתמתי על החוזה, כבר הייתי בראש של איזו שנה פרודוקטיבית הולכת להיות לי, אני הולכת להופיע כמו שאני אוהבת, כי אני שרופה על הבמה, באמת. כשהייתי בנקסט פסט ובתי טיק טוק שואו, זה היה לי כל כך כיף, אני באמת נושמת את הבמה ואני כל כך אוהבת לשחק, וכששמעתי שזה הולך להיות אפילו יותר גדול ממה שכבר עשיתי בעבר, אז אמרתי וואו מיכל, את מתקדמת בחיים, את מגשימה את עצמך, you go girl. כאילו גם זה מעצבן אותי שזה לא תלוי בי, זה היה תלוי באנשים אחרים, כאילו אם כולם היו מקצועיים מן הסתם זה היה קורה. לא יודע, את ממש בניתי על זה. היה לנו גם פגישת זום של איזה שעתיים לפני איזה חודשיים, שלושה משהו כזה, ושמה ממש דיברנו על הכל, כל הקאסט, כל האנשי הפקה. ציפיות יש רק בקריות, אני ציפיתי יותר מדי ובסוף זה הכל כזה רופ. וגם היה לי שיחות עם הבמאי והתסריטאים, זה משהו שנבנה והיה מוכן. הדבר היחיד שהיה חסר זה חזרות וזהו, ואנחנו מוכנים. זה יכול להיות הרבה יותר מבאס אם היית מגיעה לחזרות ואז היו מבטלים את זה אחרי שכבר עשית את כל החזרות, אבל לא, ביטלו את זה לפני החזרות. אני מרגישה שהחלום שלי מתעכב, אני כל כך רוצה לעשות עוד דברים כאלה. אני באמת מנסה, כמו שאתם יודעים, אני עושה אודישנים, וכאילו אני מרגישה שאני במקום, כי אני לא מצליחה, ועד שהצלחתי, אז גם זה בסוף לא יוצא לפועל. אני לא מתקדמת כמו שאחרים מתקדמים, כאילו זה קשה, כי אני אומרת לעצמי, מיכל, אל תשווי את עצמך לאחרים. ווואלה, הרבה פעמים אני לא משווה את עצמי, אבל עכשיו זה היה כזה, אוף. בשנייה שאמרו לי את זה, הרגשתי כזה תחושת ריק. לא הולך להיות לי כלום השנה? כמובן אני לא יודעת מה העתיד צופה לי. באיזשהו מקום אני חושבת אולי זאת אשמתי שיותר מדי ציפיתי. כאילו זה כן בזבז לי זמן. כאילו הדיבורים על זה והלקרוא את הטקסט והפגישה, אבל... יאללה, בזבוז זמן זה פחות קריטי בשבילי. באיזשהו מקום אני גם תמיד מנסה להזכיר לעצמי כשמשהו טוב לא קורה בסוף. זה מן הסתם שהכל לטובה ומשהו יותר טוב הוא כנראה מחכה לי. כשדלת אחת נסגרת, דלת אחרת נפתחת, כל הסיסמאות החמודות האלה. אני באמת מאמינה בזה. ברוך השם, אני בריאה, הכל טוב איתי, אני בסדר. זה באמת מה שחשוב. וגם אני חושבת, וואלה, אולי כאילו זה רמז שאני צריכה להתעסק במשהו אחר. אולי בעצם אני צריכה לעשות דברים אחרים השנה, וזה הזמן שלי להתמקד במשהו חדש.
אולי אני צריכה יותר להתעסק בעצמי, או להגשים חלום אחר שלי שלא קשור למשחק. וגם אני חושבת על זה שיש לי כל כך הרבה זמן פנוי, כי הלוז שלי היה אמור להיות מפוצץ בגלל כל ההופעות והחזרות, ועכשיו הלוז שלי פשוט התנקה. אני יכולה לעשות מה שבא לי, אני לא תלויה באיזה משהו, ואני פשוט צריכה לבנות את הלוז שלי מחדש, כי עכשיו הוא ממש פנוי. ואם אתם זוכרים, באחד הוולוגים שלי שעלה די מזמן, אז הייתי אמורה לטוס עם החברים הכי טובים שלי לפריז, ובגלל החזרות וההופעות לא יכולתי, הייתי צריכה לבטל את זה. עזבו את זה שבסוף גם הם לא יכלו. אני אטוס לפריז מתי שהוא פשוט לא בזמן הקרוב. הכל לטובה, הכל יעבור. אז עכשיו אני צריכה לתכנן את השנה שלי מחדש. אני מרגישה כאילו 2022 נפתחה לי מחדש. התחלה חדשה. לא משנה אם יש בלטמים בדרך, אנחנו נעבור הכל. אני מאחלת לעצמי שדברים כאלה יקרו לי, ולא עכשיו, אתם יודעים, דברים טרגיים. אני שונאת סתם לדבר, ואז שדברים לא קורים. בגלל זה אני תמיד צריכה להגיד, כשמשהו באמת קורה, אז לספר אותו, ולא כאילו לפני. אבל לא נורא, למדתי. טוב, יאללה, חפרתי, נכון? סיימתי. אז אני מוכנה לצאת לדרך. וואי, הכובע של מיכל הסנובית התחרפן, תתעלמו מזה. אני עכשיו בדרך לצילומים של קליפ של חבר יקר מהטיק טוק. בעיקרון בהתחלה לא הייתי אמורה להגיע בגלל שהיה אמור להיות לי היום חזרות, אבל אין בסוף. אז בסוף אמרתי לו, שומע, אני יכולה להגיע לצילומים של הקליפ שלך, כי הוא פשוט היה צריך ניצבים ברקע. אז אמרתי, למה לא, אני זורמת. אז אני הסטייליסטית והמאפרת של עצמי היום. ביקשו להגיע בקוד לבוש של המערב הפרוע, כי זה מה שהולך להיות בקליפ. אין לי ממש בגדים שמתאימים לזה. ניסיתי מה שאני יכולה. זה מה שיצא. אחלה רעיון לתחפושות לפורים. אין לכם תחפושת? תמצאו איזה בגד שמתאים מהארון לתחפושת שאתם צריכים, ותתחפשו. טוב, הגענו לסט של הקליפ. של מי הקליפ? שלי ושל עוד ראפר. ראפר סגי. קמאוס? סב סב סב. הם צמד בשם קמאוס, ואני צמד יחיד עם עצמי, הראל סף. ומה שם השיר? שם השיר עשה אותי. שיקור. אופה, ללה. מיכל עשה אותי שיקור. לגמרי, ממש. טוב, אז כאן אנחנו הולכים לצלם את זה. כמו שאתם רואים, זה סט צילום של מערב פרוע. הנה, התאורה מוכנה כבר. האמת שזה מסעדה אמיתית, וואלה, סופר יפה. וזאת המצלמה שאיתה הם מצלמים את כל הקליפ. כאן כל הציוד, יש כאן גם בופה, יש לנו גם כאן איפור, וזאת המאפרת המהממת. איך קוראים לך? אורלי. היא עושה לי טאצ'אפ, כי במילה התאפרתי ובמילה האיפור שלי לא משהו. כל הכבוד. וואו, איזה דוגמנים. החליפו לי כובע, כי הכובע של מיכל הסנובית פחות התאים. אפרופו, אני עכשיו חושבת על זה, השתמשתי בכובע של מיכל הסנובית רק לדמות. פעם ראשונה שהשתמשתי בו לא לדמות. אז זה הכובע עכשיו. וקבלו, יש לי פה נשק. זה כאילו הרובה שלהם, של הקאבויים. פעם אחרונה שהחזקתי נשק היה בצבא. אבל זה לא עובד. אני יורה, זה לא עושה כלום, מן הסתם, כי זה מסוכן. בוא נראה אם אני אצליח לפגוע במטרה. ו... לא. אופה, הצלחתי כמעט באמצע. הם מצלמים עכשיו את הטאמבנייל. תוסיפו לי ללוק בנדנה. יש כאן כלב חמוד נצמד אליי. קאבוי, יפה לו, איזה חתיך. יואו, לא לא לא, רק אותו מתוק, הוא נותן לו יד. יופי, טיפון עוד טיפה שמאלה שלך. אקשן. טוב,
מכות, מכות, וסנטר אליי, לבוא ישר, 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 יופי, תודה רבה. עוד פעם.